אז תסתכלו, זה עומד ככה, זאת הצורה שזה עומד בתנור. הרשת כאן, מעל זה הזכוכית, ומחממים לפי כמות החום, משך החום, כמות הזכוכית וצורת הרשת, אתם רואים זו צורה אחרת של רשת, מקבלים את הצורה. יש את הפסל. צורת רשת, פחות זכוכית, פחות זמן בתנור, פחות חימום, הוא קיבל רק רגל אחת. זה הפסל היחידי שגדעון לא קיבל את מה שהוא רצה, כי הוא רצה את זה, ולא שבר. בדרך כלל, אם הוא לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא שובר. אז הוא השאיר את זה כדי להראות את השלב, את התהליך בדיוק. אתם רואים, זה נותן צורה אחרת, רשת כזאת. כל רשת נותנת צורה אחרת. ויש כאן שתי עבודות שהן פשוט לא נשארים. וגם שם הפטריה היא עבודה של ניסוי. לא זרק אותה כדי להראות את תהליכים. והרשת עצמה. הרשת? מהחום היא לא תקבל... לא, הרשת לא קורה לכלום, כי זה משהו, זה מגיע עד 8. עד 8. לא יותר. זה כאור וזה נראה כאילו שזה בחזית. זה החזית. נכון? זה בלוט. וזה עם הגב אלינו, נכון? כן. עכשיו אני אלך קדימה. מה את רואה? פה דווקא לא מורגש. לא. פה זה כאור, אבל נראה כאילו שזה בולט החוצה. ככה זה נראה אחרת, וככה זה נראה אחרת. פרצוף יותר סימפטי. וזה הפנים שלה. זה פשוט פה. את השום צילמת? צילמת. ירח בים שחור. בהחלט. אם ראיתם את זה, אפשר להראות גם את זה. הופה, אני פה. והנה האומן. אני פה. גדעון, נכון? כן, ביי ביי. בשביל להסביר, ואני מסביר את זה לכולם, איך עושים ילדים. וזה... מולה והיא מולו. כן. עכשיו אם הולכים הצידה, רואים שזה אחד על יד השני. עכשיו היא עם הגב אלינו והוא חזית. כן. כן. יש לו פרוספקט כאן? ועכשיו הכל משתנה. עכשיו היא עם הגב אליו, וגם הוא עם הגב אליה. לא. פה, צריך להסתכל מפה, מהקיר. עכשיו שניהם פה קדימה. לא. היא עם הגב והוא קדימה. זה פשוט מבלבל את העין. תערובת של כל סוגי הזכוכית. תצלמי גם את הפיקית גם. את מצלמת? לזה קוראים לכתי אחריו. בסדר. וזה
עצבות. מה זה? עצבות. עצבות. מה תגיד בצד ימין? אסיר. זה זה האבן. אבן. יותר אחורה. ופה זה דם זה הידיים. דם על הידיים. אני חושבת שאת הדם הייתי עושה יותר אדום. נברא. זה הצלע. וזה הפינאלה. הבלוט. אבל את צריכה את יודעת מה? ככה נראה אינדיאן? הפרצופים מאוד יקרים. תראי איזה יופי זה. הריון. מה קרה לזאתי? הירושימה. אלימות. וגם אתה מתכנן המסר הקטן הזה, זה הדבר היחידי שלא מתוכנן שקרה במקרה ובלי... רגע אחד. כאלה עשיתי, אומן, לא יאומן. ריח בפראג, נו. פראג. מאוד יפה. את יודעת כמה סוגי זכוכית יש פה? זה פירורי זכוכית. מה זה? טוב, נראה כמו חתיכת בד מקופלת. כל הסודות שלו. כל הסדנה שלו פה. אמרתי הסודות. כל השטח הזה נגמר כזה. את יודעת, כל מיני קשקושים. אבל אלה יפים. כן. מאוד מוצא חן בעיניי. אין לי סלון בשביל זה. ותראי מה שעושים פה מבזבוז. לא נוח. לא עובד.